העתיד נפגשים בהווה. גוג ומגוג, המלחמה שבפתח. סותרים לך את המוח ברדיו, בתקשורת, סותרים לך בעיתונות, סותרים לך בכל מקום, ואתה חושב, הנה עושים. כולם הפכו עכשיו לעורכי דין בעד הערבים. עכשיו כולם יושבים רק על מדוכה אחת, איך לתת לערבים את כל הארץ. המדינה כולה, כל המדינה תהיה בוערת. אנחנו נמצאים במצב קשה, ואם אני אגיד לכם את האמת, מה יהיה בעתיד? אני אגיד לכם את האמת. הם חושבים שיהיה שלום, חושבים שיהיה שקט אחד, טיפשים גמורים, שעל זה נאמר בפרשת האזינו לנו היום, עם נבל ולא חכם, דור עיקש ודלדול, אנשים תגמילותות. הלא הוא אביך קמך. אתה יודע מה יהיה? רחמנא ליצלן. קוריאה. Korea's long-range missiles as of crude design and equipped with poor guidance systems. במקביל ביצעה ניסוי בשיגור טיל נוסף לטווח קצר, בנוסף לכל זה היא גם מאיימת עכשיו על שכנתה. שעות אחרי הגינוי באו"ם הורו בפיונגיאנג על עוד ניסוי בשיגור טילים. 즉시적이며 강력한 군사적 타격으로 לא סוריה ולא פרס ולא בבל ולא קדאפי. קוריאה תגיע כאן, רחמנא ליצלן, שמעשינו נושאים. וכל מי ששם לב מה שמתרחש בקוריאה היום זה בשבילנו. האטום. יהיה לנו קשה מאוד אם לא נחזור בתשובה. תבינו, תדעו שזה יותר מהשואה. כאש קדחה באבי ותקד עד שאול תחתית. אתם יודעים מה זה שאול? מה זה שאול? זה הבירה של קוריאה. ככה תגיע כאן ותאכל ארץ ובולה ותלה את מושתי האחים, אשפה עליהם ורעות, חצי החליבה. מה הפירוש? חשבנו את קודשא בריך הוא, חשבנו שאנחנו של עצמנו, רבין יושב ועושה מה שרוצה, קודשא בריך הוא לא קיים, ארץ ישראל שלו, לא עושה בה כרצונו, העם שלו, והתורה אומרת כחלק השם עמו. אתם לא של עצמכם, אתם שלו. כי ביד חזקה ילך עליהם. קשה מאוד אם לא נחזור בתשובה. תבינו, תדעו שזה יותר מהשואה.